Action! היום בבית הספר דלון התארחו נציגי הנוער הלאומי, הם מחזור הפסקה SPF. בהפסקה פעילה השתתפו מדריכים צעירים מדרור ומדריכים בוגרים מאירוניה א'. טוב לכם בית ספר דלון! בקצבה בחצי היום כשהשוק פתוח הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות עושים שלום מכל חלון כל הכבוד! כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי יש את הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי תמיד למי יש את הכבוד וכשהקרב היה בוער והכיתה לא זזה המפקד היה אומר אתה ראשון יקזה כולם ידעו שקזבלן ראשון תמיד לצעוד ומאחור הם צעקו כל הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי יש את הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי למי תמיד למי יש את הכבוד אם בשיקור לאיזה בר הוא אותו מרגיע הוא אף אצלו מן השעון ישר עד ג'בליה אבל אחר כך הוא חוזר הוא בקטן מאוד מרים כוסית ועוד אומר כל הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי יש את הכבוד כולם היו יודעים אז טוב רק ירצץ לא תהיה ישר בין הידיים אך לא אפריע לבחור שלא יתחיל לרעוד כי זה אצלו פשוט פרינציפ לי יש כבוד!